שאיזה חג מתקרב, אני מכריזה שזהו, שאותו אני הכי אוהבת. אבל חנוכה תדעות, באמת חג מיוחד. מתי עוד נותנים לי להדליק נרות לבד? ואז אני מכריזה על תחרות עם אמא ועם אבא ואחי הפצפון, על איזה נר יחבר ראשון ואיזה אחרון. בחנוכה הבית שלי מתמלא בירחות מתוקים, מתוקים, של טיגון, ריבה, שם ולושמרים. אני מחכה לאות, וברגע שאפשר, אני זוללת איזה שש סופגניות עם אבקת סוכר, עד שהבטן שלי כואבת לי כבר. ואז אפילו שהבטן כואבת, אני לוקחת לי עוד לביבה אחת מתוגנת. הכי כיף לי בחנוכה לשחק בסביבונים. סביבונים יש אולי מיליון סוגים. יש דוארים, יש מנגנים, ויש אפילו מהירים. יש עם חוט, יש עם בטריה, ומעופרת יצוקה עוד מימיה של אמא. ויש גם סתם סביבונים פשוטים, אבל הכי נעים לקבל אחד עם סוכריות קטנות בפנים. ומה הכי הכי בחג נפלא? כמובן לקבל זמי חנוכה. לא חשוב ממי, לא חשוב כמה, העיקר שיצלצלו לי הרבה מטבעות בכיסי. מנספח השמן אני ממש ממש מקסמת, ומלאה הערכה. תראו לעצמכם שהשמן היה מספיק רק ליומיים, שלושה. זה היה מקלקל לנו את כל החופשה, שהיא הכי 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 חשובה בחנוכה.